בוא נפתור שאלה קצת מורכבת מה... איך זה נקרא? ארכימדס? טוב, בואו נראה הוצאת ארכימדס. טוש, זה טוב. נתון לנו מעגל. אומרים לנו שהמתר AB גדול ב-2 מהמתר CD. אז אני אסמן CD. X. זה X ועוד 2. זה כל מה שנתון לנו. לא נתון לנו יותר מזה. וגם אומרים ששטח המשולש AEB הוא גדול פי 1.7 משטח המשולש CED. כלומר, בוא נראה. השטח של המשולש הזה קטן מזה, זה גדול מזה, פי 1.7. כלומר, אם אני אסמן את שטח המשולש הזה Y, משולש CED, אז השטח של AB יהיה 1.7 Y. טוב, אומרים לנו למצוא את CD, שבעצם למצוא את CD זה למצוא את X במקרה שלנו. אז אני אלך יותר לכיוון של דמיון משולשים. בואו נסתכל, הזווית הזו והזווית הזו שוות. זוויות היקפיות, הנשענות על אותה קשת, שוות ביניהם, קשת BD. הזוויות ההיקפיות נשענות על אותה קשת, לכן הן שוות ביניהם. כמו כן, הזווית הזו והזווית הזו, זוויות קודקודיות שוות. מכאן עובר שמשולש AEB דומה למשולש CED. אלה שני המשולשים שיש לנו, ביטנו את הצלעות שלהם וגם את השטח שלהם. עכשיו, בואו נסתכל. אם הם משולשים דומים, מה מתקיים? יחס שטחי משולשים דומים. היחס בין השטח של זה לבין השטח של זה שווה ליחס הצלעות בריבוע. יחס שטחי משולשים דומים הוא כמו יחס הצלעות בריבוע. אז זה יחס השטחים בין שתי המשולשים וזה יחס הצלעות. Y, Y, מצטמצם, בואו נריץ את העניינים, זה X ועוד 2 בריבוע, חלקי X בריבוע, שווה 1.7, אני אכפול ב-X בריבוע, ואת זה נפתח במקביל, X בריבוע ועוד 4X, טוב, נפתור את זה בדרך הזו, יש דרך יותר קצרה, אבל אני אשאיר את זה ככה. בוא, לא, בוא, בוא נפתור בדרך יותר קצרה, לא ב... הגענו למסקנה ש-X ועוד 2 שווה לחלקי X בריבוע שווה ל1.7. אנחנו נוציא שורש מכל אגף. X ועוד 2 חלקי X. אם אנחנו מוצאים שורש מהביטוי הזה, השורש מבטל את החזקה. ואנחנו נוציא גם שורש מ1.7. קיבלנו 1/3. כמובן שזה פלוס מינוס 1/3, אבל המינוס 1/3 לא מעניין אותי. הוא לא מעניין אותי. היינו צריכים לעשות כאילו מבחינה מתמטית שני פתרונות. 1 שווה ל1/3, לפתור, למצוא את X, ו1 שווה למינוס 1/3. אני מתעלם מהמינוס 1/3, כי אנחנו מחפשים צלע של משולש, X ועוד 2 שווה 1/3 X. אנחנו נעביר X לצד שני, יוצא ש2 שווה שליש X כפול 3, X שווה 6. בסדר? תחפשו תמיד את הדרכים הפשוטות יותר, ולא לא תמיד צריך ללכת בצורה מרובעת ובטוחה, אבל מי שרצה ללכת בדרך הבטוחה, גם בסדר גמור. X שווה 6, מי זה X? X זה CD. זה מה שביקשו מאיתנו, את CD, אז זה 6. זה כבר לא מעניין. וזה 8. טוב, זה 6 וזה 8. עכשיו בואו נדבר על סעיף ב'. בסעיף ב' אומרים נתון AC שווה ל-AD, שווה ל-M, מסמנים את זה באות M. ואנחנו צריכים למצוא את רדיוס המעגל החסום. כן, סעיף א' זה החסום.
כן, איך עשו? פה בואו נעשה את זה בנפרד. רדיוס המעגל, איך עשו? הנה, A, B, C. A, C, D, סליחה. A, C, D. ורדיוס המעגל החסום פה, אני לא אסרטט אותו. מרכז מעגל חסום זה מפגש של חסום, זה מפגש של חוצה זווית. זה מפגש של חוצה זווית. עכשיו, אם אנחנו מורידים מפה גובה, היות וזה משולש ושוקיים, כמו שאמרו לנו, זה M וגם זה M, זה משולש ושוקיים, אז זה חוצה זווית. ולכן הרדיוס נמצא פה. הרדיוס נמצא עליו. נקרא לזה, לא משנה, לא צריך את השם. עכשיו בואו נעשה דבר כזה. אני בכל מקרה, אני אסרטט את המעגל כדי שזה ימחיש לנו. פחות או יותר, לא צריך... מרכז המעגל זה פה, הנה. זה חוצה זווית, אני מעביר חוצה זווית, וזה גם חוצה זווית, כי זה משולש שווה שוקיים. אז הוא גם גובה וגם חוצה זווית, נמצא איפשהו פה. עכשיו בואו נזהה איפה נמצא רדיוס המעגל. אני גם פה, היות וזה מעגל חסום, זו נקודת השקה, זו נקודת השקה וזו נקודת השקה. רדיוס למשיק, מונח למשיק בנקודת ההשקה. אני אעביר גם לפה. יש פה רדיוס למשיק, מונח למשיק בנקודת ההשקה. עכשיו, אנחנו לא נצטרך את זה. בואו נסתכל, פה זה 90 מעלות, כי רדיוס לנקודת ההשקה הוא מונח למשיק. היות וזה משולש ישר זווית, אז אמרנו הגובה הוא גם חוצה זווית, וגם תיכון. CD מצאנו קודם שזה 6, ולכן הקטע הזה שווה 3, וגם זה שווה 3, כי זה תיכון. עכשיו בואו נסתכל, יש פה שני משיקים למעגל היוצאים מנקודה אחת. שני משיקים במעגל היוצאים מנקודה אחת, זו נקודת השקה אחת, זו השנייה, שני משיקים היוצאים מנקודה אחת למעגל, שווים ביניהם, אז זה 3. אנחנו יודעים שכל הצלע הזו, AC ו-AD, כל הצלע הזו היא M. אז הקטע הזה, M, כל זה, פחות 3, פחות הקטע הזה. וזה הרדיוס. גם זה הרדיוס, זה מרכז המעגל, מפגש של חוצה זווית, ופה נקודת השקה, נקודת השקה, זה לרדיוסים, זה הרדיוסים. בואו נסתכל מה אנחנו עושים. אני הולך לבטא את הקטע, את הגובה הזה, כל זה. איך אני אעשה את זה? בעזרת פיתגורס, במשולש AC, טוב, אנחנו חייבים לקרוא לזה באיזה אות, איזה אות שלא משתמשים בה, נקרא לה F. פה, נקודת ההשקה, איפה שהגובה יורד. אנחנו נעשה פיתגורס במשולש ACF, ונבטא את AF, AF בריבוע, או את AF יותר נכון, AF שווה ליתר בריבוע, שזה M בריבוע, מינוס זה, CF. בריבוע, מינוס 3 בריבוע, שזה M בריבוע, מינוס 9, וכמובן זה יהיה שורש. M בריבוע, מינוס 3 בריבוע, שורש, זה AF. עכשיו שימו לב, אני הולך לבטא את הקטע, זה מרכז המעגל, את הקטע AO. AO, כמה הוא שווה? הוא שווה לכל זה. AO שווה ל-AF, ל-AF, שזה זה. פחות הרדיוס, פחות הקטע הזה. כל זה פחות הרדיוס. זה הקטע AO. זהו, ברגע שביטאתי את AO, בואו נראה מה אנחנו עושים. אני הולך עכשיו לעשות פיתגורס במשולש הזה. נקרא לזה E. AEO, AEO זה משולש ישר זווית. זה רדיוס למשיק. AEO זה משולש ישר זווית. בואו נעשה פיתגורס, נבטא את זה כמו שצריך. הקטע AE בריבוע זה M מינוס 3 בריבוע. ועוד הקטע EO. מי זה EO? זה רדיוס. ועוד R בריבוע
שווה לקטע AO בריבוע. AO בריבוע, פה זהירות מבחינת אלגברה. AO בריבוע. טוב, נשאר לנו עכשיו לפשט. נפתח פה סוגריים, M בריבוע מינוס 6M פלוס 9 ועוד 4 ריבוע. נסתכל, זה נוסחת כפל מקוצר, זה A וזה פחות B. הנוסחה אומרת A בריבוע, A בריבוע, לכן השורש מתבטל. זה עלה בריבוע מתבטל. מינוס 2 כפול A כפול B. 2 כפול R כפול השורש. M בריבוע מינוס 9 ועוד B בריבוע זה 4 ריבוע. יש לנו פה 4 ריבוע וגם באגף שני 4 ריבוע, הם מתבטלים. יש לנו M בריבוע וגם בצד הזה M בריבוע. מתבטלים. בואו נראה. אנחנו צריכים לבטא את R. נעשה סדר במה שנשאר לנו. מינוס 6 M ועוד 9 שווה מינוס 9 מינוס 2 R שורש. M בריבוע. מינוס 9. אוקיי, אני מעביר את זה לפה, 9 לפה, מינוס 6M ועוד 18 שווה מינוס 2R שורש M בריבוע מינוס 9. אני אחלק במינוס 2, מקבל 3M מינוס 9 שווה R שורש M בריבוע מינוס 9. נמשיך פה. אני מחלק בשורש כדי להשאיר את R לבד. אני אחלק בשורש הזה, נקבל ש-R שווה 3M מינוס 9 חלקי M בריבוע מינוס 9 שורש. זו התשובה הסופית, אתם יכולים להשאיר את זה ולהגיש את התשובה שלכם. אבל בספר הם מאבדים את זה, כמו שנהוג בדרך כלל. לא אוהבים שורש במחנה, אז בואו נראה איך נפטר מזה. אני קודם אני אכתוב את הביטוי הזה, אני פה מוציא 3, גורם שותף, 3, M מינוס 3, חלקי שורש, M בריבוע מינוס 9. אנחנו לא רוצים את השורש הזה, פה במחנה. אז מה אני עושה? אני אומר, אם אני אכפול את זה ב-M מינוס 4, 9, M בריבוע מינוס 9 שורש, השורש זה יהיה כאילו בריבוע וזה יבטל את השורש ואז אין שורש. אבל אני לא יכול לכפול רק מכנה, אני חייב לכפול גם את המונה בריבוע, בשורש הזה. כפלנו מונה במכנה באותו ביטוי, מותר. בואו נראה מה קורה לכל אחד. פה 3, M מינוס 3 כפול השורש, זה במונה. ולמטה, מה קרה? זה יצא לנו שורש בריבוע, זה מתבטל, זה M בריבוע מינוס 9. זה מה שאנחנו מקבלים. M בריבוע מינוס 9 זה נוסחת כפל מקוצר, זה M מינוס 3, M פלוס 3. אז בואו נרשום את זה במקום הביטוי הזה. זה M מינוס 3, עוד פעם, M בריבוע מינוס 9 זה M מינוס 3, M פלוס 3. לצמצם, ובסך הכל קיבלנו תשובה כמו בספר. M פלוס 3. זהו, זה סעיף א', מיד אנחנו ממשיכים לסעיף ב'. אנחנו נמשיך לסעיף ב', לפני זה נתארגן. בסעיף ב', בואו נסתכל תוך כדי, בסעיף ב' הפעם רוצים שנבטא בעזרת M את רדיוס המעגל החוסם את המשולש. אז לא צריכים את כל המעגל, אנחנו צריכים רק את המשולש הזה מול העיניים. זה היה ככה, A. נגיש, זה היה A, C ו-D. רוצים את רדיוס המעגל החוסם, לשם זה, להמחיש רק, לסרטט את זה. עכשיו,
מרכז מעגל חוסם לאותיות. מרכז מעגל חוסם זה מפגש של חוצה זווית. אני אעביר פה, הנה הגובה, שאנחנו יודעים שזה משולש ישר שווה שוקיים, אז הגובה הוא גם חוצה זווית וגם התיכון. CD זה 6, אז זה 3 וזה 3. מרכז המעגל החוסם נמצא על הישר הזה, וזה מפגש של חוצה זווית. אז הנה אני מעביר פה איזה חוצה זווית כלשהו, וזה O. זה מרכז המעגל, זה חוצה זווית, וגם הקו הזה חוצה זווית. זה רדיוס המעגל. וגם זה רדיוס המעגל. AO זה רדיוס, CO זה רדיוס. שימו לב, בעזרת פיתגורס, אני מבטא את הקטע הזה, נקרא לו CF. נתמקד במשולש הזה, משולש ישר זווית. הקטע הזה שווה 4 בריבוע, יתר בריבוע, מינוס ניצב בריבוע, מינוס 3 בריבוע, מינוס 9. ושורש זה יהיה הקטע הזה, 4 ריבוע, מינוס 9, שורש. זה היה הקטע FO. בואו נבטא את AF, את AF כולו. AF, אנחנו נעשה את זה על ידי פיתגורס במשולש AFC, פיתגורס במשולש הגדול. נעשה את זה פה, יתר בריבוע, M בריבוע, מינוס 3 בריבוע, מינוס 9, שווה ל-AF בריבוע. ל-AF בריבוע, אז אם אני רוצה את AF, זה שורש. AF כולו, זה M בריבוע מינוס 9. עכשיו שימו לב, זה החשוב. הקטע AO זה R, זה הרדיוס של המעגל החוסם. והוא שווה בעצם, אני יכול לבטא את הקטע הזה, AO, בצורה כזו, להגיד זה AF, זה כל הקטע, AF, שזה M בריבוע מינוס 9, AF, פחות הקטע הזה, ה-FO, כל זה פחות FO, ייתן לי בדיוק את AO. מי זה FO? זה R בריבוע, שורש R בריבוע מינוס 9. הקטע הזה, AO, ביטאתי אותו בשתי דרכים. אחד, זה הרדיוס, אז הנה הוא. שתיים, זה כל הקטע, סליחה. כל הקטע, AF, זה M בריבוע מינוס 9. כל זה פחות FO. FO זה R בריבוע מינוס 9. זהו. טוב, ניקינו את הלוח כדי יש לנו דרך קצת ארוכה. אנחנו רוצים, זה משוואה אי רציונלית, אנחנו רוצים לפתור אותה, אנחנו רוצים להעלות אגפים בריבוע, אז מה שנעשה, לא נשים שני שורשים באגף אחד, אלא שורש אחד נעביר לצד שני, ככה יהיה נוח להעלות בריבוע. אנחנו לוקחים את זה, נעביר אותו לפה, יש לנו R בריבוע מינוס 9 שורש, ועוד ה-R הזה שווה ל-M בריבוע מינוס 9. עכשיו נעלה כל אגף בריבוע, שימו לב. כל זה עולה בריבוע, וכל זה עולה בריבוע. להתרכז, זה ה-A שלנו וזה ה-B שלנו. A בריבוע, נוסחות כפל מקוצר, זה R בריבוע, מינוס 9. כל זה עלה בריבוע, השורש התבטל. מינוס 2 כפול A כפול B. 2 כפול R כפול השורש. R בריבוע, מינוס 9. שווה, פה מה קרה? סליחה, ופלוס B בריבוע. B בריבוע ועוד R בריבוע. שווה, באגף הזה זה עולה בריבוע, ולכן השורש מתבטל, ונהיה לנו M בריבוע מינוס 9. בואו נסתכל, יש לנו מינוס 9 פה ומינוס 9 פה, הם מתבטלים. אני מחק אותם אפילו. מינוס 9 פה ומינוס 9 פה. אנחנו צריכים עוד פעם לעלות בריבוע. אז אנחנו נגרום לשורש, נשאיר שורש שיהיה באגף לבד, ואת שאר הדברים נביא לאגף אחר. את זה אני אקח שמאלה, לאגף ימינה, לאגף ימין, ואת M בריבוע אני אעביר שמאלה. יש לנו פה R בריבוע, R בריבוע, זה שני R בריבוע, מינוס שני R, שורש R בריבוע מינוס 9, שווה M בריבוע. את זה אני מעביר לפה, ואת M בריבוע אני מעביר לפה.
שני R בריבוע מינוס M בריבוע שווה, כל זה עובר הצד שני, שני R שורש R בריבוע מינוס 9. ושוב, אנחנו מעלים אגפים בריבוע, בריבוע, וכל זה בריבוע. בואו נסתכל טוב מה קורה פה. זה עולה בריבוע, אנחנו מקבלים 4 R ברביעית. מינוס 2 כפול זה, כפול זה. 2 כפול 2 זה 4. M בריבוע, R בריבוע. פלוס B בריבוע. B בריבוע זה M ברביעית. שווה, פה זה עולה בריבוע, זה 4, R בריבוע. וזה השורש נעלם, כי הוא עולה בריבוע. יש לנו פה R בריבוע מינוס 9. בואו נמשיך. שם אנחנו נפתח סוגריים. יש לנו 4, R ברביעית, מינוס 4, M בריבוע, R בריבוע, פלוס M ברביעית. שווה, פתיחת סוגריים, 4, R בריבוע, כפול 4 בריבוע, זה 4, R ברביעית. ומינוס 4, R בריבוע, כפול 9, מינוס 36, R בריבוע. בואו נתבונן, 4, R ברביעית, 4, R ברביעית, נופל. בואו נרכז את כל ה-R'ים בריבוע, נרכז אותם באגף 1. יש לנו M ברביעית שווה, את זה אני מעביר לאגף שני. הוא עובר, הוא נהיה פלוס 4M בריבוע, R בריבוע, מינוס 36, R בריבוע. M ברביעית שווה, נוציא R בריבוע גורם שותף, 4M בריבוע, מינוס 36. נחלק את המשוואה בסוגריים האלה ונקבל ש-R בריבוע שווה לדבר הזה. בואו נראה, R בריבוע שווה M ברביעית חלקי 4M בריבוע מינוס 36. אם נוציא שורש, נקבל את R, כי זה, הביטוי הזה שווה ל-R בריבוע. נוציא שורש, בואו נראה מה קורה. R שווה M ברביעית שורש, זה M בריבוע, חלקי שורש של המחנה 4M בריבוע מינוס 36. M בריבוע נשאר למטה. אני אוציא בתוך השורש 4 גורם שותף, זה M בריבוע מינוס 9 שורש. שורש של 4 זה 2, קיבלנו למעלה M בריבוע. מזה אני מוציא מ-4, אני מוציא שורש, והשורש הזה M בריבוע מינוס 9 נשאר. זה הכל. זה השאלה הזו. שאלה בין המורכבות של 5 יחידות, אבל רצוי, כמו שאתם רואים, אנחנו מכסים פה הרבה צדדים, גם קטע אלגברי, גם התבוננות, ניסוי ותהייה. תשובות כאלה זה לא באים בשלוף, זה לא מסתכלים על שאלה ואומרים, אוקיי, אני יודע. צריך לעשות הפרדה פסיכולוגית. אני מסתכל על השאלה, יודע את הפתרון, ביטאתי, אחר כך לוקח אוויר, יש לי קטע, קטע של טכניקה אלגברית, מתמודד בזה, כל שלב שאני עושה, אפילו שהשעון מאיץ, כל שלב שאני עושה, אני עוצר ומסתכל, בוחן, ושוב, מסתכל ומתקדם לאט לאט. זו טכניקת העבודה, זה הכל, שיהיה בהצלחה, ביי.